השער של מכבי נתניה. הנגיחה הראשונה הייתה של בן ברוך. רונן הלל היה בעמדה טובה מאוד, קרוב מאוד לשער, והוא המשיך פנימה. וזהו שערו השישי העונה של רונן הלל. ביציעים של נתניה דממה מוחלטת. ציוני שוב פותח לשמעון מנחם באגף ימין. מנחם צריך להרים. כדור טוב, גל מנחם לא מגיע לה, והרחקה הייתה של שקרוקה, ועכשיו ביטה של ציוני, וכדור בקורה! איזו הזדמנות הייתה כאן למכבי נתניה. ציוני במצב טוב, ביטה חזקה מאוד מ-18 מטרים, הכדור קיפץ שם ברחבה, פגע בקורה. זהו רונן גבאי, שוב שמעון מנחם. גל מנחם פותח וריצה, ושוב הוא נבלם על ידי מחלוף, הפעם שלא כחוק קובע שופט רדי עצבי, ומעניק כדור חופשי. לזכות מכבי נתניה. גל מנחם, כדור טוב לרחבה, והכדור היה שער. יש שער. נדמה לי שהשער הזה יירשם לזכותו של יגאל מנחם. והתוצאה היא 1-1, היתרון של חולון החזיק לא יותר מאשר 4 דקות. הדור של יגאל מנחם פגע בקורה, נדמה לי שאחר כך הוא ניטז אל גבו של השוער ביטרן וחזר לרשת, והתוצאה היא 1-1. מסירות של חלון בדקות האלה ממש לא מדויקות. עכשיו זיתוני מצליח לחטוף כדור וללכת לבד. מה יעשה זיתוני? עכשיו דמתי, שני כיוון. עכשיו הביטה של אהרונוב, ביטה לגמרי לא רעה. דור אהרונוב. רוני לוי, הנה שוב רונן גבאי הולך. עכשיו הוא מרים כדור, נגיחה של רוני לוי, ו-2-1. שער חמישי העונה לרוני לוי. הוא נשמר היטב לכל אורך המחצית הראשונה, ועכשיו, כאשר עדיין לא חלפה דקה מאז השריקה לפתיחת המחצית השנייה, רוני לוי משתחרר מן השמירה, מקבל את ההרמה הזאת של רונן גבאי ונוגח מקרוב פנימה, ומכבי נתניה ביתרון 2-1, הוא קרובה מאוד לצמרת. יגאל מנחם מצליח לחלץ מהשמירה, מוצא עכשיו את רונן גבאי. גבאי מנסה לעשות תרגיל בתוך הרחבה, והנה יגאל מנחם,